היום יש לנו בקרה על כל הפניות, על אופן הטיפול בפניות והאם התושב קיבל את המענה המיטבי והמקצועי לפנייה שלו. המערכת יצרה אצלנו סדר ארגוני. למדנו לתעד את כל הפניות ולהבין שאנחנו יכולים דרך הנתונים שיש לנו של הפניות לרכז למעשה מידע. שעוזר לנו לתת לתושבים תשובה בזמן אמת, וגם לנו כמנהלים לקבל החלטות בזמן אמת. אנחנו חיברנו את הטכנולוגיה לשירות התושב, וזו זה האיכות של המערכת. ולמעשה, גם על העניין הזה אנחנו זכינו בפרס של הטמעת ה-CRM במוקד העירוני, שדרכו הצלחנו לייצר נתונים מדויקים, ולהעביר אותם לאנשי השטח, כדי שהם ידעו לתת את השירות המיטבי לתושב. זכינו בפרס של ה-IT Awards ולמעשה על יזמות ועל הטמעת ה-CRM במוקד העירוני. אני חייבת לציין שהמערכת של ה-CRM Dynamics היא מאוד ידידותית ללקוח, לנו, לצורך העניין הזה, וכך אנחנו התייחסנו אליה. גם העבודה מול הצוות של פרודוור הייתה עבודה יוצאת מגדר הרגיל. צוות פרודוור היה יוצא מגדר הרגיל, מקצועי, אדיב, שירותי ואיכותי. חשוב להגיד שהמערכת הזאת היא טיילור מייל. היא בעצם נבנתה עבור עיריית רמת גן, על פי הצרכים של עיריית רמת גן, ולכן היה תהליך די ארוך, ארוך קצר של אפיון. אבל מהרגע שהמערכת עלתה לאוויר, כל פעם שהייתה איזו תקלה, כל פעם שהיה צריך לחדד עוד מענה או להוסיף עוד רזולוציה לתוך המערכת הזאת, אנחנו זכינו לשיתוף פעולה מלא. מעולם לא שמענו את המילה אי אפשר, תמיד זה היה, אנחנו נחשוב, אנחנו נבדוק. אנחנו ננסה לתת מענה, אנחנו מבינים את הצורך שלכם, אנחנו מבינים כמה זה חשוב לכם, ולכן אנחנו נמצא את התשובה המיטבית, את התשובה ההולמת ביותר, כדי שהמערכת תוכל לשרת אתכם באופן המיטבי ביותר.